במהלך היום אנו שוספים ידיים כל כך הרבה פעמים. לפני האוכל, אחרי השירותים, אחרי העבודה, או סתם שאנו מרגישים שידיים דביקות. אנו משתדלים להיות נקיים ולהימנע ממחלות וחיידקים. אולם איך אנו מנקים את הסלולר והטאבלט שלנו? אחד המכשירים שבאים איתנו כמעט לכל מקום. המכשיר שיושב לצדנו בשולחן האוכל, בסלון, ואפילו במיטה. כמה פעמים אנו מוצאים את הסלולר שלנו או הטאבלט בידי הילדים שלנו, תוך כדי האוכל, המשחק בגינה, באוטו, או בזמן חיטוט באף. לא את כל המכשירים אנו יכולים לשטוף במים וסבון. ולכן דינמיק הסלולר החלה לשווק מוצר שעושה בדיוק את הפעולה הזו ולא פוגע לנו במכשיר. חברת ווש הקנדית פיתחה מוצר לא רעיל שלא הורס את המכשיר שלנו. מוצר שמנקה את המכשירים שלנו ושומר על המסך נקי מחיידקים וטביעות אצבע. המוצר לא מיועד רק לסלולר וטאבלטים אלא לכל מוצרי אלקטרוניקה שבשימוש יומיומי. בסרטון אפשר לראות את הערכה, מה היא מכילה ותהליך הניקוי. चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे और चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे आने वाली कब आएगी कोई לאחר שסיימתי לנקות את המכשיר ואת המסך, אפשר לראות שהמסך נשאר נקי גם כאשר אני מניח עליו את האצבע. השומנים מהאצבע לא נשארים לגבי המסך.